לא עשיתי בגרויות בבית ספר. הם בנו לי תוכנית אישית שמתאימה לשעות שאני רוצה לעבוד וללמוד. יש לך פה את כל הכלים שאתה צריך בשביל להצליח. בחרתי להגיע לפה אחרי בדיקה שערכתי בכמה בתי ספר. אני קוראת לזה השקעה, כמו תוכנית חיסכון. זה לא אני הולך לבזבז את הכסף שלי, אני הולך להשקיע את הכסף שלי. כיף ללמוד. כיף ללמוד. כשאתה בא ואתה מתיישר, כיף. אני מרגיש כמו בבית. פשוט מרגיש כמו בבית. משקיעים יותר. משקיעים, בודקים שיעורי בית, נותנים שיעורי בית, שזה מה שלא היה לי. מורה אצלנו נבחר כל שנה מחדש. מי שבוחר אותו זה לא רק הנהלה, אלא את צוות התלמידים. המורים טובים, ממש טובים. הרבה תשומת לב. בשיעורים עצמם. לא כמו בית ספר רגיל, לא כמו המורים הרגילים בבית ספר. והייתי שם. לעומת זמני בתיכון, שהיינו בסביבות ה-40 תלמידים, שזה הרבה, והייתי יושב תמיד בסוף הכיתה עם החבר, ולא מרוכזים. אנחנו כרגע בערך 20. ל-25? הייתי בכיתה בין 15 ל-20 אנשים. ברגע שהכיתות קטנות, ההספק הוא אדיר והיכולת היא גבוהה. אחת הסיבות שבאמת חזרתי לגימנסיה זה בגלל ביטוח הבגרות שהייתה לי. עם הצלחה, מה שנקרא, לא מתווכחים. חינוך טוב עולה כסף, וכדי שיהיו לי מורים טובים זה עולה כסף. הרבה תגבורים, עזרה אם הוא צריך בכל מקצוע. אני עכשיו סיימתי את הסמסטר הראשון, יש לי עוד 3 סמסטרים להשלים, ובינתיים אני מגיע לרף הציונים שבעצם אני רציתי להגיע אליו. אני לא ציפיתי מעצמי שאני אגיע לציונים כאלה. כי דווקא פה, החומר נכנס לראש קל. שיעורי תגבור שלא נותנים במקום אחר, יש לך ביטוח של הבגרות. לא משנה אם הצלחת או לא הצלחת, אתה חייב לעשות בגרות. כל מה שהייתי צריכה, אם זה מבחינה מקצועית, אם זה מבחינת כל דבר, אז באמת עזרו לי פה והובילו אותי לאורך כל הדרך. אני מסיים את הבגרות האחרונה של שבוע.